כשנפגשנו היא אמרה לי בפנים, אני אחת עם משקעים ועם חומות, אכלתי חד די הרבה מאחרים, אני לא צריכה טובות מאף אחד, אני לא צריכה טובות מאף אחד. אז הבנתי שאם זאת יהיה קשה, מי שהוא על הגברת כבר חגג ושאיר לי את כל התסביכים, היא לא צריכה טובות מאף אחד, היא לא צריכה טובות מאף אחד. אחת כזאת לא מתמסרת בקלות, ולי זקפה באורך הגלות, היא לא צריכה טובות מאף אחד, היא לא צריכה טובות מאף אחד. אז שוב אחזור אל מכרתי יד ימיני, היא לא סבלה שטויות מאף אחד, והיא תמיד תהיה כאן לצידי. אני לא צריך טובות מאף אחד, היא לא צריכה טובות מאף אחד, היא לא צריכה טובות מאף אחד, היא לא צריכה טובות מאף אחד. Thank you.